פוגשים כל חומר שהם לומדים, קודם כל דרך הלב. כשהילדים שלי בכיתה, אני מביאה להם חומר חדש, הם שמחים לקראתו. אני חושבת שהחדוות למידה פה זו מילה שהיא מאוד מאוד אמיתית, והיא כבר קצת עבדה מהעולם. 4 כפול 30. זה כמו 4 כפול 3, ואז צריך להוסיף את ה... מים, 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 כי צמאנו מים. אור השחר שוב מפציע, שוב עולה. אוי אבי קלמן אישי היקר, שאין הנדחה על מבוא למחר. מה שהם לומדים מובא בצורה יפה, בצורה אומנותית, הם שרים את הדברים שהם לומדים. אחרי שהם פוגשים את החומר דרך הלב ואוהבים אותו, הם מתחילים לנוע אותו בגפיים והם קופצים ורצים ומדלגים ועושים הרבה עבודה דרך הגוף, והחומר פשוט מוטמע. הילדים כאן יודעים קלאסיקות ספרותיות בלי שיעור ספרות, אלא פשוט מתוך זה שזה שזור בכל המהלך יום הלימודים שלהם. טוב לי לבוא בבוקר לבית ספר, כי אני לומדת דברים שונים. בבית ספר הזה, אז יותר מסבירים לך, מנסים להסביר לך, ולא ישר כועסים, צועקים, כל מיני. השינוי הזה עשה לי חיים אחרים, וחיים טובים יותר. אני מרגישה בלב שהבית ספר הזה מתאים לי.